נדרים, דף ס"א, מתחילים בעזרת השם, חמש שורות מלמעלה במילים איבה יעלו. אחת התעלומות המרתקות שעד היום לא עלו על עקבותיה ועדיין לא נפתרה התעלומה עם מיקומם של אותם עשרת השבטים שיצאו לגלות בזמן חזקיהו המלך, ועד היום לא מוצאים אותם. בטלטולי דרכים ובסכנות גדולות יצאו חלוצים לחפש אחר עשרת השבטים. מצאו כל מיני ממצאים, אבל לומר באופן ודאי, מצאנו את עשרת השבטים? עדיין אף אחד לא חזר עם תשובה כזאת. בינתיים, נכון לזמן הקלטת השידור, השיעור, כך נראה, כך ידוע, אבל זה לא לגמרי מדויק. היה אחד מיוחד שמצא את עשרת השבטים. לא רק שהוא מצא אותם, הוא החזיר אותם בחזרה לארץ ישראל. מי הוא אותו אחד? ירמיהו הנביא. במסכת מגילה דף י"ד מסופר על יחזקאל הנביא, נתחיל איתו, שמתנבא נבואה, ואומר לעם ישראל, רבותיי, אני מודיע לכם, אם לא תחזרו בתשובה כמובן, שנת היובל הולכת להיבטל. הולכת להתבטל שנת היובל. מה זאת שנת היובל? אנחנו מכירים את שנת שמיטה. כל שנה שביעית, נקראת שנת שמיטה, ואז אסור לעשות מלאכות בשדה, יש הלכות מיוחדות של שנת שמיטה. התורה אומרת, וספרת לך שבע שבתות שנים, מה זה נקרא שבת של שנים? שבע שנים, תספור שבע פעמים כאלה. ארבעים ותשע שנים. והיו לך ימי שבע שבתות השנים, תשע וארבעים שנה. שבע כפול שבע. שנת החמישים היא שנת היובל. גם שנת החמישים, שנת היובל, יש בהלכות כמו שנת שמיטה. כמו שהתורה אומרת, וקידשתם את שנת החמישים שנה, בהמשך כתוב, יובל היא, שנת החמישים שנה תהיה לכם, לא תזרעו ולא תקצרו את צפיחיה, את אלה שצמחו מעצמם בשנה הזאת, ולא תבצרו ותקצרו את נזיריה. אסור לעשות מלאכות בשדה בשנת היובל כמו שאסור בשנת השמיטה. ובא יחזקאל הנביא ואומר, שנת יובל הולכת להיבטל. בשנת יובל יש עוד הלאכות כמובן, חוץ מזה שזה כמו שנת שמיטה לעניין מלאכות השדה, יש uh, קרקעות שנמכרו שבזמן שהיובל נוהג, שנת יובל הן חוזרות לבעליהם. עבדים משתחררים, עבדים עבריים בשנת יובל, שנה מאוד מיוחדת. בזמן שהיובל נוהג, כמובן. בא יחזקאל הנביא ואומר, תדעו לכם, שנת יובל הולכת להתבטל. ואז הגמרא במסכת מגלעדף י"ד שואלת, יחזקאל הנביא, מה זאת אומרת שאתה אומר שיובל הולכת להתבטל? כבר בזמן חזקיהו המלך, שזה הרבה קודם כבר, לא נהג שנת יובל, לא נהגה שנת יובל. כי הרי התורה אומרת, וקידשתם את שנת החמישים שנה שהזכרנו קודם, בהמשך כתוב, וקראתם דרור, שחרור, בארץ. לכל יושביה דורשים, דווקא בזמן שכל יושביה של ארץ ישראל נמצאים עליה, על אדמתם. כל בניה יושבים על, על, עליה, על ארץ הקודש. כל השבטים, אבל בזמן יחזקיהו המלך כבר גלו חלק מהשבטים. עשרת השבטים. אז אם כן אין את כל יושביה, אז כבר לא נהג שנת יובל. אז מה יחזקאל בא לחדש? אומרת הגמרא, מלמד. שבזמן הנבואה של יחזקאל כן נהג שנת יובל, כן היא נהגה. למה? כי ירמיהו הנביא הלך להביא את עשרת השבטים. וזה היה בשנת שמונה עשרה למלך יאשיהו בן עמון. והיה אז דבר פלא פלאים. דבר שלא היה מזמנו של שלמה המלך. מאז שנפטר שלמה המלך ומלך בנו רחוב עם, לא היה מלך על כל עם ישראל, אלא המלכות נחלקה. חלק היו עם מלכי בית דוד, וחלק עם מלכי ישראל היה את ירובעם בן נבט ורחובעם בן שלמה. אבל כשחזרו עשרת השבטים, לא מלך עליהם מלך ממלכי ישראל, כמו השושלת מאז ירובעם בן נבט, אלא הם, הם היו תחת השלטון של מלך ממלכי בית דוד, יאשיהו המלך. ואז נהג היובל, ומאז שגלו מארץ הקודש, ועד היום הזה, אנחנו לא מכירים את המושג הזה כמעט של שנת יובל. אבל, בעזרת השם, בקרוב, כשיחזרו כולם ויקבץ הקדוש ברוך הוא נדחי ישראל במהרה לארצנו הקדושה, הקדוש, אז יחזור לנהוג דיני היובל. יובל זה חמישים שנה. אם אדם נודר נדר שהוא אוסר על עצמו לשתות יין, יובל אחד הוא אסור בשתיית יין של חמישים שנה. אבל אם נוהג שנת יובל ונמצאים באמצע מניין של שנת היובל, נאמר נמצאים משנת ה-24-25 ליובל, והוא אומר שהוא אוסר על עצמו לשתות יין, יובל זה. אז בוודאי שהוא אסור בשתיית יין עד שנת ה-49. השאלה היא מה קורה עם שנת ה-50? החמישים. לכאורה פשוט שהוא עדיין יהיה אסור, כי זה עדיין שייך, היובל עדיין שייך. לחמישים שנה של שנות היובל, אבל זה לא כזה פשוט. מביאי הגמרא, איבה אלוהו ספק. אם היה אדם באמצע שנות היובל, והוא נדר נדר והוא אמר שהוא אוסר על עצמו יין שאני תואם, בשנת יובל זה, שהוא נאסר עד סוף היובל, מה יהיה דינו בשנת החמישים? האם דינה כמו לפני חמישים? דהיינו, אז הוא עדיין אסור בשתיית יין. או שנאמר שהשנת החמישים כבר מתחילה את מניין שנות היובל שלאחריה. והיא כלאחר חמישים ובשנת החמישים עצמה כבר יהיה מותר לו לשתות יין. יהיה מותר לו לטעום מהיין. מביאה <גש> הגמרא תשמע דתניא ברייתא שיש בזה פלוגתא וויכוח בין דברי רבי יהודה ובין דברי רבנן. מה הדין של שנת החמישים? באמת יש בזה ויכוח. הפסוק אומר וקידשתם את שנת החמישים שנה. אומרים חכמים, שנת החמישים, אתה מונה אותה כשנת חמישים. היא מסיימת את החמישים הקודמים. ויהי אתה מחשיב את השנה הזאת ומונה אותה כמו שנת החמישים וגם שנת שנה אחת. כי אם אנחנו באמת נכנסים לשנת היובל, אז נאמר שהיום זה שנת היובל. זה שנת החמישים. שנה שעברה, מה היה? שנה ארבעים ותשע. היא הייתה שנת שמיטה. הש, השנה הזאת אמור להתחיל שבע שנים נוספות של שנת שמיטה, שנות שמיטה חדשות. שעוד שבע שנים שוב פעם תהיה שמיטה. אבל רגע, יש פה שנת יובל, איפה מכניסים את השנה הזאת? מה, היא הרי גם כן כמו שנת שמיטה מצד אחד, אז אולי נאמר שהיא עדיין שייכת, היא תהיה, היה שנת 49 הייתה שמיטה, עכשיו שנת ה-50 היא גם כן שמיטה, אגב זה נכון, אבל מצד שני אולי נאמר, רגע, אולי מהשנה הזאת אנחנו כבר מתחילים למנות את השמיטה הבאה, ואת היובל הבא, ושנת ה החמישים עצמה, כבר נחשיב אותה לש, לשמיטה, היא תהיה שנה ראשונה לשמיטה, ושנה הבאה כבר תהיה שנה שנייה לשמיטה, ואז יצא לנו שיש רק חמש שנים, לזרוע ולעשות את מלאכות השדה. בגלל שבדרך כלל יש שש שנים, שנה השביעית היא שנת שמיטה. אבל פה השנה הראשונה מהשש שנים היא היובל, והיא בעצם גם כן כמו שמיטה. אז רק משנה הבאה יישארו לנו חמש שנים לעשות מלאכות השדה. אומרים חכמים, לפי דעתם, הם דורשים את זה מהפסוק, שנת החמישים שנה והיא לא שנת החמישים, וחוץ מזה גם שנת אחת. ולכן, אתה לא אומר שהשנה הזאת היא כבר מתחילה את השמיטה הבאה. מכאן אמרו, יובל זה השנה האחרונה מ שנה, אינה, והוא אינו עולה למניין שבוע של שמיטה הבאה, אלא בשנה החמישים ואחד, היא תהיה השנה הראשונה לשנות השמיטה. ואז ימנו שש שנים, ושנה לאחר מכן היא השמיטה הבאה. זה דעת חכמים. ולפי דעת חכמים פשוט לנו, שאם אדם אמר יובל זה, שנת החמישים כלולה ביובל הזה, וגם אז יעשו לו לטום יין. לעומת זאת, רבי יהודה אומר, שנת יובל עולה למניין שבוע. היא, השנה הזאת היא כבר מתחילה את השבע שנים הבאות. שנה שעברה היה שנת שמיטה. השנה הזאת, שהיא יובל, מתחילה כבר את השבע שנים הבאות של שנת שמיטה הבאה, וזו השנה הראשונה, עוד... שש שנים, זאת אומרת, השנה הזאת ועוד חמש שנים, יהיה שוב פעם שמיטה. ואם כן, לפי דעתו, בשנת היובל עצמה, אדם שנדר, שיהיה אסור לו לטום יין, יובל זה, בשנת היובל בשנת החמישים, כבר יהיה מותר לו לטום יין. מביאה ברייתא את הוויכוח המרתק בין חכמים לבין רבי יהודה. אמרו לו חכמים לרבי יהודה, הרי... בפרשת שמיטה הוא אומר, שש שנים תזרע שדיך, ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה. ולפי דעתך, ששנת יובל מתחיל שבע שנים של שמיטה חדשים, אין כאן בשבע שנים האלה, אלא רק חמש שנים שבהם עושים מלאכות בשדה, כי השנה הראשונה והשנה השביעית אסור, ונשאר רק החמש השנים שבאמצע. אמר להם רבי יהודה, לפי דבריכם, שאתם סוברים שהפסוקים האלה מדברים בכל השנות שמיטה, וגם בשמיטה שסמוכה ליובל, אז קשה לי פסוק אחר, הרי הוא אומר בהמשך, וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית? הרי בזמנם רוב הכלכלה התבססה על חקלאות. אם לא עושים שום מלאכות בשדה, זה כמו שפשוט משביתים את כל המשק, מה שנקרא. אין, אף אחד לא עובד, שנה שלמה אף אחד לא יוצא לעבודה. מה נאכל בשנה השביעית? אין לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. אומר לקדוש ברוך הוא, תעזבו את משרד החקלאות ובואו למשרד הדתות. וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים, גם לשנה השישית, גם לשנת השמיטה. וגם לשנה השמינית עד הקציר, שבשנה השמינית רק מתחילים את הזריעה וכולי, עד, שנת, עד הקציר, יהיה לכם עוד ברכה מהשנה השישית. ואם אתה אומר שהפסוק הזה צריך להתאים לכל סוגי השמיטות, קשה, כי שנת שמיטה שהיא אחת לפני היובל, השנה 49 למניון, למניין שנות היובל, שנה אחת קודם, שנה 48, שהיא ערב שנת השמיטה. הרי השנה הזאת, יש כאן ארבע שנים שצריך לאכול בהם מהתבואה של ערב השמיטה. גם שנה השישית, גם שנת שמיטה, גם שנת היובל, וגם השנה שאחרי היובל עד הקציר. אלא, ודאי שאתם תרצו להעמיד את זה ולומר, היכא לאוקמה את הפסוק הזה בשאר שני שבוע, בשאר השמיטות. ובאמת, שנה שסמוכה... לשמיטה שסמוכה ליובל באמת צריך ברכה לארבע שנים. נזדילי <laughs> נמי, גם את הפסוק שלי של שש שנים תזרע שדה חשי הקשת, הרי יוצא חמש, איקה לוקמה בשער שני שבוע. אפשר להאמין שזה מדובר באמת בשער שמיטות, אבל שמיטה מיד אחרי היובל, באמת רק חמש שנים יזרעו ויעשו את מלאכות השדה. למדנו במשנה שאם אדם נודר לא לשתות יין עד הפסח, אז הוא אסור עד הפסח וכולי. שם היה דיוק, אם אדם אמר עד פני פסח. אז רבי מאיר אומר, אסור עד תחילת פסח, בפסח כבר יהיה מותר לו. רבי יוסי אומר, כל פסח עדיין יהיה אסור לו, עד שיצא. מדייקת הגמרא למימרא, בעצם המשנה באה לומר, דרבי מאיר סבר, שאדם נודר עד פני פסח, לא מאייל איניש לספייקה, נפשי לספייקה, הוא לא מכניס את עצמו לספק. זאת אומרת, כל זמן שיש כבר ספק, אולי כן, אולי לא, אז על זה הוא לא נדר. הוא נדר רק על הזמנים שבוודאי הנדר חל, וכשהוא אומר עד פני פסח, אז עד פסח ודאי זה... חלק מהנדר, אז עד אז הוא אוסר על עצמו. ברגע שפני פסח זה ספק על איזה יום בפסח עצמו, עד מתי בפסח, אז כבר מתחילת פסח הוא לא מתכוון לאסור על עצמו. ולעומת זאת, רבי יוסי סבר, מאייל איניש נפשי לספיקה. האדם מכניס את עצמו בדבריו לספק. נכון שכשהוא אומר פני פסח, אולי זה איזשהו רגע באמצע היום הרביעי של כל המועד, פסח. אתה לא יודע בדיוק עד איזה רגע הוא התכוון. ובאמת יש כאן ספק אמיתי, הוא התכוון על דעת הספק הזה לנדור. ומכיוון שיש כאן ספק, מחמירים עליו עד הרגע האחרון של פסח, שעד אז כבר, שרק עד אז יכול להיות הספק, מאז, אחרי פסח ודאי שכבר הוא יהיה מותר בשתיית יין. וראה מיני, יש לי סתירה ממשנה במסכת קידושין, דף ס"ד עמוד ב', ששם אנחנו מוצאים שהשיטות שה... הן הפוכות, שדווקא רבי מאיר, לפי דעתו אדם מכניס את עצמו לספק ולפי רבי יוסי לא. המשנה שם מדברת על מקרה מאוד מעניין. מי שיש לו שתי קטעי בנות, שתי זוגות בנות, משתי נשים. אישה הראשונה שהוא התחתן ילדה לו שתי בנות, והאישה השנייה שהוא התחתן גם ילדה לו שתי בנות. והוא אמר, קידשתי קיבלתי קידושין בשביל אחת מבנותיי, יש מקרים שאבא יכול לקבל קידושין בשביל הבת שלו והיא תהיה מקודשת. והוא אומר, קידשתי את בתי הגדולה. ובשעת הקידושין אמרתי לה, חתן, בדיוק איזה בת אני מתכוון. וכעת איני יודע אם התכוונתי, אם אמרתי לו על הבת הכי גדולה מכל הבנות שיש לי, שהיא הגדולה שבגדולות, מבין שתי הזוגות. היא הכי גדולה. אם אמרתי לו על הגדולה שבקטנות, זאת אומרת, מאשתי השנייה, הבת הגדולה שלה, עם קטנה שבגדולות, אולי מאשתי הראשונה, הבת הקטנה שלה, שהיא גדולה מן הגדולה שבקטנות, שהבת הקטנה מהאישה הראשונה, יותר גדולה אפילו מהבת הגדולה מהאישה השנייה. כי הרי התחתן עם אישה אחת, ילדה לו בת ראשונה ושנייה. התחתן עם האישה השנייה, ילדה לו את הבת השלישית והרביעית. עכשיו, הוא קידש את הגדולה, הוא לא יודע אם הראשונה, שהיא הגדולה מכולם, או את השלישית, שהיא הגדולה מהאישה השנייה, או השנייה, שהיא הגדולה לעומת שתי הבנות של האישה השנייה. אפילו מהגדולה של האישה השנייה. אז השלוש... הבנות שיש עליהן ספק, אולי הן מקודשות, כולן אסורות עד שהמקדש ייתן להן גט. מספק אולי אם יש את איש. דברי רבי מאיר. כי לפי דעת רבי מאיר, אדם כולל בדברים שלו דברים של ספק. על כל אחת יש להסתפק, אולי עליה הוא יתכוון, והיא תהיה מקודשת. חוץ מן הקטנה שבקטנות, זאת אומרת הבת הרביעית, שהיא בוודאי לא גדולה יותר מאף אחד, אז היא מותרת. רבי יוסי אומר, כולן מותרות, השנייה, השלישית, הרביעית, מותרות, חוץ מן הגדולה שבגדולות, שרק היא נחשבת אשת איש. כי אדם לא מכניס את עצמו בדבריו לספק, ואם הוא קרא לה בשעת הקידושין ביתי הגדולה, ודאי הוא יתכוון לגדולה שבגדולות. כי אם הוא היה מפרש את הקטנה שבגדולות, או את הגדולה שבקטנות, אולי היה קורא לגדולה, כי אולי הוא באמת ישכח את מי הוא פירש, ואולי הוא ייכנס לספק. רואים מכאן שדווקא רבי מאיר סובר, שאדם מכניס את עצמו לספק בדבריו, ורבי יוסי אומר שלא, וזה הפוך ממה שאמרנו לעניין נדרים. אמר רבי חנינא בר מי, אמר בשם רב, נכון, באמת, המשנה בקידושין היא המדויקת, וכאן מוחלפת השיטה. התנא כאן בנדרים החליף את השיטה. ובאמת רבי מאיר סובר, שמי שאומר עד פני פסח אסור עד שיצא, כי האדם מכניס את עצמו בדבריו לספק, ורבי יוסי סובר, עד שיגיע, דהיינו עד, עד לפני פסח, בפסח הוא כבר יהיה מותר, כי אדם לא מכניס את עצמו בדבריו לספק, והתניא באמת יש לזה רעי מברייתא, זה הכלל, כל דבר שזמנו קבוע, כמו פסח, שתמיד הוא קבוע לשבעה ימים, ואמר לפני או פני, רבי מאיר אומר, אסור עד שייצא, כי הוא מכניס את עצמו לספק, והוא מתכוון לכל ימי הפסח גם, רבי יוסי אומר, הוא אסור רק עד שיגיע, באמת רואים כאן מפורש, שלפי רבי יוסי, הוא לא נאסר בפסח עצמו, ולפי רבי מאיר, כן. אומרת המשנה, אדם שאוסר על עצמו יין עד הקציר של חיטים, או עד הבציר של ענבים, או עד המסיק של הזיתים. אז גם אם הוא אמר עד שיהי הקציר, או הבציר, או המסיק, אינו אסור אלא עד שיגיע. למה? כי לעניין פסח, זה זמן קבוע, אתה יודע כמה זמן לוקח ימי הפסח, אז אפשר להסתפק, האם הוא התכוון על ימי הפסח עצמם גם כן, אבל קציר, בציר, מסיק, זה, זה דברים שאין להם זמן קבוע. כמה זמן יהיה הקציר? תלוי בזריזות של האנשים, תלוי במזג אוויר, תלוי בכ בכמות. זה לא דבר שיש לו זמן קבוע. ולכן ודאי שהבן אדם מתכוון עד שיגיע, עד, עד תחילת, דהיינו עד לפני, עד לפני הקציר, עד לפני הבציר, עד לפני המסיק. זה הכלל. כל דבר שזמנו קבוע, כמו פסח למשל, ואמר עד שיגיע, עד הפסח, ופסח הוא תמיד שבעה ימים, אסור עד שיגיע. אם אמר עד שיהא הדבר הזה, הכוונה עד שהוא יסתיים, אסור עד שיצא. בכל דבר שאין זמן זמנו קבוע, כמו קציר בציר ומסיק, שלפעמים מעט זמן, לפעמים הרבה זמן, בין אם הוא אמר עד שיהיה, בין אם הוא אמר עד שיגיע, אינו אסור אלא עד שיגיע. כי הרי הוא... אין זמן סיום קבוע, ודאי שהוא לא התכוון להסר לזמן לא קבוע, לא קצוב. אדם שאוסר על עצמו לטום יין עד הקיץ, אז היום בזמננו זה אחת העונות. חורף, קיץ, סתיו, אביב. אבל בזמן המשנה לא היו משתמשים בשמות האלה לארבע עונות. היו משתמשים בתקופת תשרי, זה היה סתיו בערך, תקופת טבת זה החורף, תקופת ניסן זה האביב, ותקופת תמוז זה הקיץ. כאן קיץ זה, מלש... זה משהו אמיתי. למה קוראים לזה קיץ? מלשון שקוצצים, תול... תולשים, קוטפים. קוטפים, קוטפים ביד. איזה פירות קוטפים ביד ולא בסכין? תאנים. עד הקיץ זה עד זמן קציצת התאנים. אז לכן, זה כמו שדיברנו על קציר, בציר, מסיק, שמכיוון שפרק הזמן שלוקח לקטיף הזה, הוא לא קבוע, אז לכן אין הבדל אם הוא אומר עד הקיץ, או עד שיהיה הקיץ, הוא נאסר עד שיתחילו העם ללקט את התאנים ולהכניס אותם בתוך סלים, כלכלות. אבל ודאי שאם הוא נדר מפורש עד שיעבור הקיץ, אז הוא אסור עד שמסיימים את הקטיף, עד שיקפילו המקצועות, שמקפלים את הסכינים לתוך הקט שלהם. המקצועות זה הסכינים שחותכים להם את התאנים. אומרת הגמרא תנא, כלכלה שאמרו שמי שנודר מן הקיץ אסור עד שיתחילו להכניס בכלכלות, מדובר בכלכלה של תאנים. ולא צריך להמתין עד שיתחילו להכניס בכלכלה של ענבים. אף על פי שענבים אתה גם יכול לקרוא לזה קציות, כי גם אותם עושים צימוקים, מייבשים אותם. אבל הם לא נקראים קיץ, כי לא קוצצים אותם ביד, אלא בכלי. זה דבר שקוצצים ביד נקרא קיץ, וזה תאנים. כי תאנים קל לתלוש. קל לקטוף. מביאה הגמרא, אבל שיש דעה שסוברת שגם ענבים זה נקרא קיץ. תניא. הנודר מפירות הקיץ. מה זה פירות הקיץ? פירות שקוצצים אותם. אין אסור, אלא בתאנים, שקוצצים אותם ביד, ולא בכלי. רבן שמע מגמליאל אומר, ענבים בכלל תאנים, וגם בהם הוא אסור. במה הוויכוח? מה איתם עד איתן הקמא שסובר שזה רק תאנים ולא ענבים? כסבר, תאנים הם נקראים פירות הקיץ, כי הם מקצצן ביד, התולשים אותם וקוטפים אותם ביד. ענבים. שקשה לקטוף אותם ביד, צריך סכין בשביל לקטוף אותם, הם לא מקצצן ביד, אז הם לא נקראים קיץ. לעומת זאת רבן שומע, גם גמליאל סבר, ענבים נעמי כשהעוקץ שלהם מתייבש, כי מרד עדן, מקצצן ביד, ,ה. אפשר לקטוץ אותם ביד, לכן הם גם נקראים פירות הקיץ. אם אדם נודר מפורש עד שיעבור הקיץ, אסור עד שיקפלו המקצועות, עד שמסיימים את הקטיף. טענה, שהוא אסור רק עד שיכפילו. רוב המקצועות בשדה. לא צריך כל המקצועות מצד אחד, אבל גם לא מספיק כשהוא סיים את הקטיף שלו. צריך להמתין עד שרוב האנשים מקפלים את הסכינים של התאנים. טנא ברייתא, ברגע שהוקפלו רוב המקצועות, אז התאנים שנשארו בשדות, אנשים כבר התייאשו מהם. ברגע שהוקפלו המקצועות, כבר שמו את כל התאנים שאנשים רוצים. כבר שמו אותם בתוך הכלים, הטענים שנשארו שם בשדה מתייאשים מהם, מפקירים אותם, לכן הן מותרות משום גזל. ומצד שני, מכיוון שהן הפקר, הן גם פטורות מן המעשרות, כי הפקר פטור מהפרשת מעשרות, ועד כאן דף ס"א.